מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול. פתחנו עם ירוסלם, איילה אינגדשת, רמי הופמן. סיפורה של העלייה ההירואית של יהדות אתיופיה לישראל, המסע, הפך לסמל של הקרבה והתגייסות גופנית ונפשית. חלום בין אלפי שנים להגיע לארץ המובטחת הופך למציאות מאתגרת. בתי ישראל שמרו את הכיסופים והגעגועים לירושלים על אף הניתוק המתמשך בין אלפי שנים. יהודי אתיופיה שמרו בקנאות רבה על תורת משה וקיימו חיים יהודיים תנכיים. הם פעלו באופן אקטיבי לממש את החלום בין אלפי דורות ולהגיע לירוסלם. על פי המסורת של הקהילה היהודית באתיופיה, בית ישראל, מוצאם משבט דן, ואחרי התפצלות הממלכה העדיפו בני דן לצאת מן הארץ. הם יצאו למצרים ומשם פנו דרומה לאורך הנילוס, וכך הגיעו לאזור סודן ואתיופיה של ימינו. לפי דעה אחרת, יהודי אתיופיה הם צאצאים של מהגרים יהודים ממצרים ומתימן שנדדו דרומה
והגיעו לאתיופיה. ב-1855, דניאל בן חנניה ובנו משה הגיעו לירושלים מתוך מניעים ציוניים. סיפור המסע חישל את העולים החזקים ששרדו את התופת ממנה יצאו, הם הופכים לאזרחים ישראלים לכל דבר. האומנם? רבים נכנסים לעולם האקדמי ומצליחים בו, בעסקים, בכלכלה, ברפואה, בביטחון, ובכל זאת, האם מסע העלייה הסתיים? סיפורים על הגבורה והדבקות במטרה, על הנחישות, על מנהיגות הקהילה ועל המנהיגות הרוחנית, הפוליטית, שפעלו בטרם הרצל הקים את תנועת הציונות, המסע לא תם. משמרים מורשת מפוארת, משתלבים ובונים את החברה הישראלית כולה. אז בואו להשתתף בחוויה האתיופית המרגשת, בואו ללמוד אותה וממנה, על העושר התרבותי הנתרם מדי יום לחברה הישראלית. אני מאוד גאה להיות כאן הערב יחד עם חברים טובים, ואחד אחד יעלו לבמה. הראשון שיעלה הוא אשר צגאי. אשר צגאי, וחבר'ה, כל אחד יקבל אתם מחיאות כפיים. אשר צגאי, דובר ארגון אסירי ציון. והוא פועל לעליית יהודי אתיופיה, הוא נולד באתיופיה, עלה לארץ בגיל 22, אחרי מסע רגלי מאתיופיה לסודן, במהלכו איבד את אחותו, מתוקה דסאיה, שהייתה בת 46. אני מזמין לבמה את דני הבבה, אדנו. עיתונאי, סופר, פובליציסט, נולד בכפר באזור וורגה, שבמחוז גונדר שבאתיופיה. אני מזמין לבמה את עמרם אקלום, עובד סוציאלי, מרצה ומדריך סיורי לימודים באתיופיה, עלה לארץ כילד ב-1979. משפחתו הייתה הראשונה לעשות את המסע הרגלי מאתיופיה לסודן. הראשונים שעשו את המסע. אני מזמין לבמה את דני לימור. דני לימור, יושב ראש המדרשה הישראלית למנהיגות חברתית ומכינה קדם צבאית נחשון, איש מוסד שפיקד על מבצע אחים, המבצע להעלת בית ישראל, שהחל ב-1977 והסתיים ב-1990. אני מזמין לבמה את גנט ונדום יצחק. גנט היא עובדת סוציאלית. פירוש שמה של גנט הוא גן עדן. היא עלתה לארץ בגיל 10, דרך סודן, בעלייה רגלית, שלא הייתה מוכרת בתקשורת הישראלית. מ-1979 עד 1981 היו עליות לא מוכרות, היא הייתה אחת מהן. אני מזמין לבמה את שלמה מולה. שלמה מולה, לשעבר סגן יושב ראש הכנסת וחבר כנסת מטעם מפלגת קדימה ומפלגת התנועה, נולד וגדל באתיופיה, בכפר קטן במחוז גונדר. עלה לארץ דרך סודן בגיל 16, לאחר מסע רגלי במהלכו נתפס ונחלה מספר חודשים. פעיל חברתי בישראל לשינוי מדיניות העלייה והקליטה של יהודי אתיופיה. אני מזמין לבמה את רחמים אלעזר. רחמים אלעזר, שדרן רדיו. הקים וניהל במשך שלושה עשורים את השידור בשפה האמהרית בכל ישראל. נולד בכפר באזור סקלט, אמרתי את זה נכון? סקלט, זה כמו הפולנים, הם מדברים בלי... סקלט, שבמחוז גונדר שבאתיופיה. פעל רבות למען עלייה וקליטת יוצאי אתיופיה, מחבר הספר חלום בין הסורגים, סיפורם של אסירי ציון יהודי אתיופיה, תרגם את ספרו של הרצל אלטנוילנד לאמהרית. איך אומרים אלטנוילנד באמהרית? כי אלטנוילנד זה לא בעברית. תיקח את המיקרופון, נראה, אלטנוילנד זה בגרמנית, מולדת עתיקה חדשה. ואיך זה נשמע באמהרית? אדיסיסונה ארוגית אגר. לא, חזור שנית. אדיסיסונה ארוגית אגר. אם הרצל היה כאן היום, הוא היה גאה בך.
אני רוצה להזמין לבמה את חבר היקר נפתלי אברהם, מנכ"ל המרכז למורשת יהדות אתיופיה, לשעבר מנכ"ל טק קריירה, ארגון המסייע לצעירים וצעירות יוצאי אתיופיה לרכוש קריירה בתחום ההייטק, ואני מזמין לבמה את דוקטור שמחה גטהון. דוקטור שמחה גטהון היא דוקטור לפילוסופיה בחינוך, יושבת ראש התאגיד הממלכתי מרכז מורשת יהדות אתיופיה, מרצה בכירה בפקולטה לחינוך בסמינר הקיבוצים באוניברסיטת בר אילן. ואם יש סיבה לכך שאנחנו כאן, זה משום ששני האנשים האלה עבדו וטרחו, גם המנכ״ל וגם יושבת הראש, והתאגיד הזה והעניין עצמו, אנחנו קיבלנו המון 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 עזרה והמון סיוע והמון תמיכה והמון התלהבות, ואני שמח שאנחנו כאן. שמחה, ספרי לי, למה כל כך חשוב לנו היום, ודווקא מתחיל בשאלה מהסוף, למה חשוב לנו היום להנחיל את המורשת של יהדות אתיופיה לקהילה ולחברה הישראלית בכלל? ערב טוב לקהל, ערב טוב לאורחים הנכבדים החבריי, ותודה לך על ההזדמנות לספר על הסיפור העלייה בכלל על יהדות אתיופיה בפרט, בכלל שיש לנו את ההזדמנות. תמיד רצינו לספר, אנחנו מספרים על הסיפור שלנו בצורה כמה שאפשר. אני חושבת התאגיד הממלכתי שהוקם באמת במאבקים רבים של הקהילה והאחרים כדי להנציח ולשמר ולהפיץ את המורשת וההיסטוריה הענפה של יהודי אתיופיה. כיום הנה אחת ההזדמנויות שגם לספר את הסיפור שלנו. הקהל, החברה הישראלית היא לא בדיוק מכירה, היא מכירה חלקים ממנה ולא את החלקים הנפלאים של הקהילה הזו, ואנחנו רוצים לספר שכל בית יכיר את יהודי אתיופיה לא בגלל סיפורים אחרים וכאלה שמשודרים בחדשות בכל מיני צורות, אבל יש לנו ערכים והיסטוריה עתיקת ימים מדהימה ויפהפיה, וחשוב לנו לספר את זה שידעו אחד השבטים של עם ישראל, ועם ישראל צריך לדעת גם אחד השבטים שלו שהוא לא ידע עד היום הזה. לכן אנחנו מתחילים לספר באמצעות הסיפורים כמו היום, וכנסים, תיעוד, מחקרים, ותיעוד של אנשים שאנחנו מתעדים את אנשים שבעצמם, בצורה אותנטית, את האנשים שעברו בעצמם, וגם אחרים שסייעו ליהדות אתיופיה בכלל, ליהודי אתיופיה, כדי שיגיע לכל בית. אני מוכרח להגיד לך שאני גאה במה שאתם עושים, כי אנחנו, אלה שבאו לכאן מארצות ערב, מסוריה, לבנון, עיראק, מרוקו וכו', אנחנו בתחילת הדרך חשבנו שיהיה ברור מאוד מאיפה אנחנו, הרי כולם יודעים שאנחנו בבלים, בלה בלה בלה, 2600 שנה של תרבות יהודית וכו' וכו', והנה מסתבר שכשאנחנו מגיעים לארץ הזאת לא יודעים עלינו כלום, שום דבר, במיוחד אלה שצריכים לקבל אותנו. ולא זכינו לעשות דברים כמו הספרים האלה, וזה חלק קטן מהספרים שקיימים היום. הנה, ספר של דני דינו הבבה, זה ספר שנקרא המסע לא תם, ואנחנו נשמע למה הוא לא תם, כי כנראה שצריך עדיין לעבוד. אנחנו באיזשהו מקום ויתרנו, וויתרנו על השפה שלנו, ויתרנו על התרבות שלנו, ויתרנו על היכולת שלנו לשמוע את המוזיקה שלנו, פחדנו לדבר בינינו בעיראקית, שחס וחלילה לא יבואו אלינו בטענות ויגרשו אותנו. יום אחד בתיאטרון הקאמרי, אני מדבר עם מישהו מהחברים, שחקן אדיר, אריה יצחק, זכרונו לברכה, אני אומר לו, אשלון, הכל, אל תדבר איתי עיראקית, עוד יפטרו אותנו. וזה בעצם מה שקרה. שורש אחד וענפים רבים הוא ספרו של אלי אמיר, יחד עם אחרים, סיפור קליטתם של בני הנוער מאתיופיה בעליית הנוער. סיפורי עם מפי יהודי אתיופיה, ואני מת על הסיפורי עם האלה, כי הם פשוט, כל אחד מהם הוא פצצה, ואני המון משתמש בהם, וזה נורא מעניין, כי הסיפורי עם האתיופים
הם מאוד דומים ואפילו מקבילים לסיפורי העם של מזרח אירופה, של הרשל אמסטרופולי או של ג'וחה או של כל החברה האחרים. כאן יש ספר חדש שנקרא גיבורים באתיופיה, וטוב גם לתת לילדים להבין מאיפה הדברים התחילו, כי את זה לא עשו בעדות הקודמות לעניין הזה. ויש כאן Surviving Salvation, שזה ספר, תראו, שלא יגידו לכם, אין ספרים. כשנפגשתי עם שר החינוך מזמן, בימים ההם של שנות ה-70 המוקדמות, בכנסת, ואז שר החינוך היה שר החינוך, והכנסת הייתה כנסת, וכולם דיברו יפה. אמרו לו, למה אתם לא מלמדים שום דבר עלינו? אף אחד לא יודע מי אנחנו. אז הוא אומר, אין ספרים. מה זאת אומרת אין ספרים? היו ספרים, רק לא ידעו. היום יודעים שיש ספרים, חלום בין סורגים. הנה, סיפורם של אסירי ציון, וכבר אמרנו, גם אתה כתבת את באותו שם, רחמים? לא, זה אתה. זה אתה. למה? כי כתוב קודם ברוך מאירי ואחר כך רחמים אלעזר. אז אני רוצה שבמהדורה הבאה זה יהיה רחמים אלעזר וברוך מאירי, לא הפוך. אוקיי? וטביבן, תולדות יהודי אתיופיה, ואשן, אשן, מה? טביבן, לא טליבן. לא טליבן. טביבן, טביבן. טביבן, אתה אומר? תראה, אז מי שעשה את הספר הזה, דניאל בלטה ואסלף תקטל, הם כתבו את זה בבית דגושה, שזה טביבן. ואתה אומר שזה טביבן. זהו, אצלנו תמיד דיברו בבית, כל המזרח דיברו בבית. אם היו זבובים, היו זבובים, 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 מסתובבים, מסתובבים, עד שמתים. והנה אשן ואמיץ, אשן ואמיץ, אמרות ופתגמים מתרבות יהודי אתיופיה. זה פשוט באר אדירה. והנה גנט, הילדה מאתיופיה. יש לנו גנט, הילדה מאתיופיה. זה עלייך, גנט? יהודי... זה סיפור שקשור, שזה קיים בעצם של כל התרבויות בעולם. זה סיפור שבשפה העברית, והוא לא מדבר אומנם עליי, אבל זה באמת גנט, זה שם מפורסם מאוד באתיופיה. כמו שאמרת, גן עדן. גן עדן, בטח. והנה, יהודי אתיופיה, עדת בית הישראל, שזה מנחם ולדמן. תראו, אני מחזיק רק, זה הבאתי מהבית, חוץ מהספר של דני שנתן לי אותו היום, אבל אני אגנוב לו את זה לפני שהוא ילך, כן? ואתה אומר, אנחנו מתחילים קודם כל בלמסד את הידע. אם לא מכירים אותך, שונאים אותך. ככה העולם עובד, אין מה לעשות. וכדי שזה לא יקרה, צריכים שיכירו אותך. ואני שואל אותך, יקירי נפתלי, אתה כבר, נפתלי היה כאן איתי כאן בערב של סיפורי חיל האוויר, כי הוא איש חיל האוויר, מהנדס, והוא סיפר שם את הסיפורים המדהימים שלו בסיפורי חיל האוויר, והיום הוא איתי כאן על הנושא הזה. שוב, המורשת, אני מתחיל מהמורשת, אני מתחיל דווקא מהסוף. מה אנחנו עושים במסגרת התאגיד כדי לקדם את המורשת? הרבה דברים. אני מרכז מורשת לטעמי קם באיחור רב ומעציב לפניו הרבה מאוד אתגרים בשימור ופיתוח של מורשת יהדות אתיופיה. אני חושב שאחד הדברים באמת המרכזיים שיש בזה, מין סיפור כזה שעלייה של יהודי אתיופיה זה מין עליית מצוקה, ודבר שבעיניי חוטא לאמת. אנשים שבאו כאן ממניעים ציונים, וכדי לספר לכם סיפור, עוד ניסו לעלות בכלל לפני שהמדינה הזאת והקונגרס היהודי הראשון כדי להקים את מדינת היהודים שאז שם בבאזה. והסיפור שלנו הוא באמת כזה, ואני חושב שאנחנו עמלים מאוד מאוד חזק שגם הנרטיב הזה יסופר כפי שאנחנו מבינים אותו, ולא דווקא הסיפור שנוכח בקרב החברה, העלייה של יהודי אתיופיה מן עליית מצוקה. וזה, אני רוצה להכניס את הדבר הזה גם לתוך מערכת החינוך, שילמד, כמו שאמרת עכשיו, גבורתם של האנשים המדהימים
שנמצאים כאן וגם אחרים שפעלו באופן אקטיבי כדי שאנחנו נהיה כאן, וזה הסיפור, ועל זה אנחנו אמונים, ואני מקווה שנוכל לנו לעשות את המעשה הזה בעזרת כולם. רחמים, אנחנו כבר מכירים הרבה מאוד שנים, עבדנו יחד בכל ישראל, והיינו בהרבה אירועים כאלה ואחרים עם זיכרונו לברכה לובה אליאב, שידע לספר על המסע, ואני זוכר את ההרצאות שלך שעברת ממקום למקום ודיברת וסיפרת, כי אתה בעצם היית עוד בין הראשונים ממש. תן לנו את שלושת המאבקים המרכזיים בעצם שאתם צריכים היום להיאבק עליהם, או שאולי כבר יש מאבקים שעברו מן העולם. מה היו המאבקים? כן, היו שלושה מאבקים. המאבק הראשון היה למעשה ההכרה. תכירו בנו, אנחנו יהודים כמו כל יהודי אחר. חוק השבות חייב לחול עלינו. וזה המאבק הראשון, כי כל אחד במשרדים שונים היו אומרים, אתם, איך הגעתם לאתיופיה, ואתם, איך אתם שחורים, איך זה יכול להיות, וכל מיני שאלות שונות ומשונות. וזה היה המאבק הראשון, וזה הצליח. ב-75, כשהחליטו, החילו את חוק השבות על יהודי אתיופיה, המאבק הזה הסתיים. המאבק השני זה היה, אוקיי, הכרתי בנו כיהודים, תעלו אותנו, כמו כל יהודי. באיזה שנה אתה עולה? שאני עולה? כן. אני עליתי ב-72. 72 זה ממש חלוץ. האמת, אני, תשמע, חוק השבות חל ב-75, ואני באתי ב-72, באתי. עדיין לא קיבלו אותך כיהודי? לא, לא קיבלו אותי כיהודי. לא חל עליך חוק השבות? בדיוק. אנשים לא יודעים את זה בארץ, תבין, אני עכשיו שומע את זה ואני מזדעזע, אני אומר לעצמי איך זה יכול להיות. ואני הייתי בן 14 באותו זמן, ואני הייתי בר מזל, הייתי אומר, כי אני פגשתי שלושה עיתונאים בכירים מישראל שבאו לאתיופיה, והם בעצם הביאו אותי לארץ בסופו של דבר, ושדאגו לי גם לחינוך שלי. ועלית לבד? לבד. בן 14? כן. בלי הורים? לא אבא, לא אימא, אף אחד? אף אחד, לבד. מה גורם לילד בן 14 לבוא, להגיד, אני הולך לארץ ישראל? למה? ציונות, ירושלים. ירושלים, להגיע לירושלים זה... זה לא להגיע לאיזה מקום, אלא בעצם לקיים מצווה. זה כאילו להגיע לירושלים זה קיום מצווה. וכדי לקיים מצווה, אתה לא שואל שאלה, אתה מקיים. וזו הייתה בעצם הסיבה של, לא רק שלי, של כל בני העדה, שעשו מה שהם עשו בדרכים הקשות שהגיעו לארץ, זה היה בעצם קיום מצווה להגיע לירושלים. וזו הייתה הסיבה. ועל כן, כמו שאמרתי, המאבק השני זה היה העלייה, תעלו אותנו, והעלייה התחילה, ובעיקר... מתי התחיל הטפטוף הראשון אחריך? העלייה הראשונה בהיסטוריה של יהודי אתיופיה התחילה ב-77. הקבוצה הראשונה שהגיעה היום... זה עוד לא היה במחתרת, לא היה צריך לעבור את המסע כולו. זה היה בעצם משהו, זה עסקה בין ישראל לממשלת אתיופיה. באותה תקופה, זה היה ב-77, אוגוסט 77, הסכם סודי נרקם בין שתי המדינות, וישראל נשק, והאתיופים התבקשו לשחרר את היהודים. היילה סלאסי היה אז בשלטון. לא, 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 היה מנגיסטו אלה מריאם. אוקיי. ובעסקה הזאת הגיעו שתי נגלות, 122 אנשים. של כמה אנשים? 122.
122 איש, זהו. זה העלייה הראשונה האתיופית המסודרת, מה שנקרא. כן, ואז את זה בעצם שטרפד את המשך העלייה, זה היה שר החוץ דאז משה דיין. היה לו פה גדול. שגילה איזה פה גדול, כן. הוא עשה כמה פעמים כאלה דברים של לגלות דברים שאסור היה לדבר עליהם, והוא בכל זאת דיבר. כן, אני זוכר את זה בכאב רב, אמר לנו מנחם בגין בלשכה שלו, ישבנו איתו, והוא אמר את זה בכאב רב על טרפוד של הניסיון הזה של להוציא עוד יותר יהודים. אבל זה מה שקרה, והאתיופים אמרו, אנחנו כבר לא יכולים להתעסק אתכם. וכך נעצר בעצם. תדי לימור, מתי אתה נקרא כאיש מוסד להיות מעורב בעלייה מאתיופיה? לפני הסיפור של רחמים. הייתי שותף לסיפור הזה שרחמי סיפר עכשיו. הייתה פנייה של מנגיסטו אחרי אוגוסט 77, אחרי שמנחם בגין נבחר לראש ממשלה, הוא כבר נתן הוראה למוסד להביא את יהודי אתיופיה, לראש המוסד דאז יצחק חקה חופי, והדבר הראשון שקרה בעצם היה שמנגיסטו פנה לנציג שלנו באדיס, שישב שם בחשאי, כי כבר לא היו יחסים דיפלומטיים בין ישראל לאתיופיה, וגם הם הצניעו מאוד את הקשר שבין המוסד שלהם למוסד שלנו, בגלל הנוכחות הסובייטית ומזרח גרמנית, ומי לא, הקובנים היו שם, שזה מנגיסטו הביא אותם. אבל הוא רצה סיוע מישראל, כי הוא הסתבך, לא, אני לא אתן הרצאה פה של חצי שעה, היה מסובך מול סומליה, מול האריטראים, מול הטיגרים, מול כל העולם ואשתו, וכנראה שלא קיבל את הסיוע שהוא רצה מהשותפים החדשים, אז הוא פנה דרך ראש המוסד המקומי לנציג שלנו, ביקש לא פחות ולא יותר שנשלח את חיל האוויר להפציץ עמדות סומלים, שאם מסתכל על המפה זה אפילו יותר רחוק מאנטבה. בכל מקרה, מי שהיה אז סגן ראש המוסד, דוקטור דוד קמחי דייב, ראה בזה הזדמנות וקיבל אישור מראש המוסד לטוס לאדיס כדי לפגוש את מנגיסטו ולהפוך את העסקה הזאת למשהו שאנחנו יכולים לחיות איתה. ברור שלא נשלח לשם חיל אוויר, אבל הייתה הזדמנות, לא משנה מה ניתן, נקבל תמורה יהודים. הוא לקח אותי איתו לטיסה הזו, ואז היה לי הכבוד המפוקפק לפגוש את מנגיסטו היילה מריאם בלשכה של הקיסר שנרצח 3 שנים לפני זה, והוא עשה לו מה שנקרא שיעור במדעי המדינה. דייב שכנע אותו שאנחנו, הוא גם, היו לו שני דברים, הוא רצה גיחות של חיל האוויר והיה לו איזה גדוד או חטיבה, אני כבר לא זוכר, מחותרת באזור טיגרה על ידי כוחות של המחתרות האריטריות, והוא לא הצליח להביא להם הספקה והם פשוט הרעיבו אותם. אז הוא ביקש סיוע שאנחנו נחלץ את החיילים שלו משם. ברור שלא לא נשלח לשם חיילים, אבל נתנו לו ייעוץ במה שנקרא הספקה בהטס. כלומר, בא מטוס ומצניח מזון ודברים, זה איזושהי טכניקה שלומדים אותה, פלוס נשק קל. תמורת הדבר הזה, מה שרחמים סיפר, קיבלנו יהודים על פי רשימות, שבעצם איחוד משפחות עם 300 יהודים שכבר היו אז בארץ. נכון רחמים? 1977 היו פה 300 יהודים, והקבוצה הזאת הראשונה שהגיעה מאדיס ישירות, היא הייתה על פי רשימות של קרובים. זהו, ואז התחלתי, ואחרי זה כבר הדברים התפתחו לכל מיני כיוון. אחרי שזה נפסק, כפי שאמר רחמים, הוא עשה את זה די, הייתי אומר, ברחמנות, רחמים. למעשה, השר הזה לשעבר, הוא עשה את זה מתוך מגמה להפסיק
את הקשר עם האתיופיה, וזה שעל בהזדמנות זו הוא גם גורם להפסיק את העלייה, זה פחות היה אכפת לו. הוא לא רצה שישראל תספק נשק לאתיופיה, ולכן הוא אמר את מה שהוא אמר, זה לא הייתה פליטת פה. אשר, באיזה שנה אתה עולה? אשר צגאי. בסוף 84. סוף? 84. 84. העלייה שלי לכאן לארץ, אבל המסע שהתחלנו מהכפר עצמה ב-83. 83, כמה 83. זמן? 83. זאת אומרת שעשית מסע של שנה. האמת, בין לבין וחורשיים זפי היו בין אתיופיה לסודן, ותשעה חודשים נטו הייתי בסודן עצמה. ואצלך דני, כמה זמן זה לקח? באיזה שנה עלית? טוב, אני אתיופים זה באים במבצעים, אז זאת אומרת, על כל 10 אתיופים יש מבצע שדני לימור דאג לנו. אני בוגר מבצע משה. שזה המבצע הראשון. השני, הראשון, אין לי מושג, אבל זה, אני... הראשון הגדול היה מבצע משה, השני הגדול... ברוך השם, יש מלא מבצעים, אל תדאג, הרבה תוכניות. בכל אופן... אתה יודע למה אנחנו לא קוראים לזה מלחמות אצלנו בארץ? כי מלחמה, אתה צריך לקבל פיצוי מהמדינה. אז כשהמדינה לא רוצה לתת לך פיצויים, היא קוראת לזה מבצע. ככה זה עובד. זה בדיוק הסיפור שלנו. כמה זמן היית בדרך? זהו, אני וההורים של... בעצם כל הכפר שלנו עזב ב-83. והיינו בערך כשנה בסודן, ואחרי שנה... נפגשתם בדרך? אני לא פגשתי אף אחד ברוך השם שם, את רובם פגשתי פה לצערי, אבל בכל אופן... כי אתם יצאתם באותה שנה, לאותו כיוון. אבל לא בטוח שמשנינו באותו כפר, אתה יודע. לא כל האתיופים דומים זה לזה. אמרם, מתי אתה יוצא לדרך? אנחנו יוצאים בסוף 79. משפחה יוצאת. וכמה היית? הייתי 9 בערך. כמה זמן לקח לכם המסע? המסע אצלנו היה 3 חודשים. חודש וחצי. מסע מתוך אתיופיה עד שמגיעים לגבול הסודני. זאת אומרת, זה היה כאילו בקטנה, זה לא היה המסע ארוך. לא, המסע הוא מסע ארוך, אבל השהייה שלנו הייתה קצרה בתוך סודן, כי היינו המשפחה הראשונה שהגיעה ויכלו להוציא אותנו מהר מאוד. גנט, בת כמה עלית? עליתי בגיל 9.5-10. וכמה זמן לקח הדרך? הדרך מאתיופיה לסודן נמשכה כחודשיים וחצי, 3, ובסודן חיכינו עוד שנה. שנה פלוס. איזה שנה את? באיזה שנה את עולה? ה-81. יצאת ב-83, הגעת 84. לא, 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 לא. לא, אני אומרת שעלינו לארץ ב-81. כשספרתי... 81? כן. לא שמעתי, אתה 84. אוקיי, כשלושה חודשים הלכנו ברגל, הלכנו והלכנו והלכנו, עם נחשים ועקרבים, ואת כל מה שיש בתוך זה. ובלי מים, בלי... לא היה מה לשתות בדרך במשך יומיים וחצי. היינו צריכים ללכת למקומות שיש בהם... איך יודעים שיש מים במקומות שאין... שום דבר, לפי הקופים ובעלי חיים. איפה שיש רעש, אתה הולך לשם, משרשלים אחד מהאנשים לבורות ש-200 שנה אף אחד לא נגע בהם. אתה לא יודע אם יש נחשים ועקרבים, מוצאים חצי כוס משם. אבא שלי היה מקפל, הוא הביא איתו מטלית קטנה מכותנה, הוא היה מקפל אותה באופן כזה, על זה שופח את כל ה... התולעים למטה, למעלה רוקדים, ומלמטה הוא ירטיב לנו את השפתיים כדי שנחיה בדרך. שלמה, מתי אתה עולה? אני עליתי ב-84, בפברואר 84. המסע שלי התחיל בערך חודשיים לפני העלייה. אנחנו היינו קבוצה של 47 צעירים יחסית שיצאנו מהכפר. ובמהלך הדרך, במסע, אנחנו פגשנו שודדים, והמסע היה קשה, גם רעב, גם צמא. כמה זמן הייתם בדרך? בסך הכל היינו כ-13 ימים.
אבל כשהגענו למקום שנקרא תיהה בתוך סודן, ממש בגבול, שם תפסו אותנו הסודנים. הדבר הראשון שהם עשו, למרות שאנחנו היינו מאוד מותשים, תשושים והמכות, למה באתם לכאן? ועצרו אותנו שם, היינו בערך כשלושה שבועות, ואחרי זה המיסו אותנו על מסעית, לקחו אותנו לאמרקובה. דרך אגב, מי שהתחילו את המחנות הפליטים של אמרקובה, זה היה הקבוצה שלי, ושם אני הייתי שבוע ימים. אחרי שבוע ימים... אמרקובה היה מחנה שבו רבים מתו. היו, כן, היו גם פליטים אחרים שבאו לפני, אבל לא ספציפית באותו מקום, באותו זמן. מהקבוצה שלנו, היהודים, אחרי זה בעצם במשך שנה או שנתיים, ואני חושב שהתקבצו בו הרבה מאוד אנשים, בעיקר כאלה שהגיעו מאזורים שלנו, אבל מה שקרה, כשאנחנו היינו כבר בתוך המחנה, החברים של דני ומהפעילות שלו עם פרדה אקלום, אני חושב שאנחנו צריכים לדבר עליו, על פרדה ועל הפעילות שלו, ואז בעצם אני באתי לגדריף יומיים, שלושה ימים שהיתי, ומשם בערב אחד בלילה במבצע שנקרא מרבד קסמים, אפרופו דני, לנו היו מנחתים של מטוסים, מטוסי הרקולס, שנחתו במדבריות סודן, ובקבוצה שלנו הגיעו כ-420 איש, אולי הצעירים ביותר, אולי המאוד קולנים ביותר, וכולנו גם שמו בצפת, עד שבסוף היינו קצת רבל מקרים, פיזרו אותנו, ואפרופו על המאבקים של הרחמים שדיבר עליו, אבל הקבוצה שלנו בעצם היא הגיעה במבצע שנקרא מרבד קסמים. אני דרך אגב עד סודן באתי יחד עם שלושה אחים שלי ואחותי, והם נשארו, אני הייתי לבד, כי בן דוד שלי כבר היה 8 חודשים, בא לבקר אותנו במחנה הפליטים וראה שיש הרבה מאוד אנשים, אז הוא המיס אותנו במסעיות, ואז אני הגעתי, אפשר להגיד, שזה מין סוג של מזל והזדמנות, והגעתי לארץ. נפתלי, בן כמה היית אז כשאתה עלית? אני ברחתי מאתיופיה בגיל 13 וחצי. השנה היא? ב-83. עם 10 ילדים מפגרים שלא ידעו בדיוק מה הם הולכים לעשות. ודבר היחידי שידענו מה אנחנו הולכים לעשות זה היה... למה אתה אומר שהם מפגרים? כי לא ידענו את הכיוון, חוץ מירושלים שום דבר לא ידענו. זה הכוונה זה תמימים. תמימים, תמימים יותר, כן. ופשוט יצאנו למסע המטורף הזה, ואז אחרי 5 לילות, בהתחלה הלכנו בלילה, אחרי זה את 5 הימים הראשונים, ואז הגענו לאזור הג'ונגל, ששם באמת לא היה את השלטון של מנגיסטו, והמדריך שהיה אמור לקחת אותנו הודיע לנו שגבול סודן סגור לפליטים, ואז באמת הוא אולי היה מספר לנו 5 ימים קודם, אז לא היינו יוצאים מהבית שלנו, היינו נשארים, ונשארנו בעצם תקועים במשך 3-4 חודשים כמעט בג'ונגל, ללא אוכל, ללא כלום. הקמנו איזושהי סוכה, אז שבסוף השימו אותנו באיזשהו, אני מספר לכם עכשיו איזה סוד, יהודי אתיופיה היה להם כל מיני יכולות, אחד מהם זה לחשף, אפשר היה להמית אנשים, אפשר גם לחיות אותם. אז השימו אותנו במעשה שכזה, אחד מהילדים היה חולה, ואז התפללנו וביקשנו מאלוהים, תקשיב, הדבר הזה מאוד רציני, אנא ממך, תשמור את הילד עד מחר בבוקר כדי שנוכל לברוח. ובאמת כך היה, יום למחורת, קמנו, למרות שהמדריך התנגד, והמשכנו את המסע לעוד שבועיים נוספים, עד שהגענו לגבול סודן. ובגבול סודן, עכשיו אני הולך להתרגש,
ואני, מי שאלוהים, אנשים מתרגשים, אז בעיה של אחים. פגשו אותנו הסודנים, קיבלו אותנו שם. ענקים כאלה. לנו שם על איזה, מתחת לעץ פיקוס, על אחד מהגדות של הנחל בצד אתיופיה. 500 מטר מאיתנו היה מחנה צבאי. ואחד מהבנות שהייתה שם כבר בתוך המחנה, והתחילה לספר לנו את הסיפור, שהחיילים הסודנים מגיעים לילה לילה ומנסים לחטוף את הבנות. ואז אתה מבין, הבנות האלה שבנות 13, והכי גדולה שהייתה, הייתה אז בת 16, ושש בנות וארבעה בנים, והתחלנו לעשות מהלכים, מה עושים עכשיו. אז אמרנו, נתחתן כל אחד מאיתנו עם אחד הבנות, כאילו, ושתי בנות אחרו שנשארו, אחד מהם המצאנו לה את כל המחלות האפשריות שבעולם, והיא צריכה להגיע לבית חולים של צלב האדום. וככה ארגנו את עצמנו, ואז חיכינו לזה שחיילים יבואו. בלילה הראשון הם לא הגיעו, בלילה השני פתאום אנחנו רואים פנס דולק. ואז אחת הבנות אומרת, הנה הם באים. והכל מתכווץ ומתוח. והם חוצים את הנהר הזה שהיה שם עם הפנס דלוק, ומגיעים איזה חמישה, שישה, אין לי מושג כמה הם היו, אבל הם היו מאוד חזקים וגבוהים. תופס לי את האפרו שהיה לי אז, ככה, ושמר את הפנס מול הפרצוף, אומר לי מי זאת, אני אומר לו זאת אשתי, לוקח אותי וזורק אותי לתוך השיחים הקוצנים שם, והוא מנסה לקחת את ה... לכאורה את האשתי, את אחת הבנות, ואז מתחילים לצעוק כולם, צעקות וככה בכל הפינות שהיו שם, ובלילה הזה לא הצליחו לקחת, ולילה אחרי שוב אותו דבר, ושוב אותם דברים, הפעם יותר עצבנים, ובלילה שלישי כשהם באו, זה כבר היה, לא היה להם סבלנות, ואחד מהם גורר אותי ואת שתי הבנות שהיו איתי, ואז אחד מהחיילים, לא זה שאיתו אני מתעמת, אלא מישהו אחר, ומגיע ונותן לי בעיתות עם נעליים כבדות כאן וכאן. אני עוזב את הבנות ונופל שם בתוך השיחים, משהו כזה חצי אלפון, ואז שוב מתעורב, רץ ותופס את הבנות, ובלילה הזה גם לא הצליחו לקחת אותם. וכשבאו בלילה הרביעי או החמישי, פשוט קמנו והתחלנו ללכת לכיוון אתיופיה בחזרה. לא חשבנו שאנחנו נצא משם, וגם לא, אבל לא היה פתרון אחר שיכולנו להיחס בו. ופשוט זה מה שהתחלנו לעשות, וחיילים, חמישה חיילים רודפים אחרינו, ואז באים, ובערך קילומטר משהו כזה לתוך אתיופיה, ורץ בא אלינו, אומר, תעצרו רגע, ואנחנו עוצרים, בסופו של דבר, היא מבקש מאיתנו לחזור, ואנחנו מציבים שם תנאים. אתם הבנתם? תנאים. חבורת 10 ילדים, כחושים, רזים, מותשים לגמרי, עוד מציבים לחיילים האלה תנאים, ואומרים להם כך, אנחנו חוזרים בתנאי, בשני תנאים, אחד, היום אתם מפסיקים לתעלל בנו, ודבר השני, מחר בבוקר, אנחנו נכנסים לתוך סודן. וכך היה. חזרנו בלילה לתוך המחנה, וישבנו שם, בעצם ישנו מוקדם בבוקר, שמו אותנו על מסעית עמוסה בפלפל כזה, ובעצם ככה נכנסנו פעם ראשונה לאדמה סודן. נפתלי אברהם. שמחה, מתי את עולה לארץ?
עליתי ב-84, לא באתי דרך סודן, היו גם עליות קטנות כאלה בטפטופין. איך אמרת דני? זה במבצע היחידני, זה מה שהיה. הייתי גיל 16.5. מה זה? מבטל שמח. כן, משהו כזה. יש כמה כאלה בודדים שלא מוכר, המבצע הזה לא מוכר באמת. באמת לא עברתי את כל התלעים שעברו כולם, אבל כן, אחותי הקטנה בת 12.5, 13, היא כן עלתה בסודן עם כל המשפחה המורחבת שלי. אני רוצה לדבר לא רק על העלייה שלי, אני חושבת שנפתלי דיבר על הילדים התמימים. אני חושבת שהאמונה כל כך עיוורת וכל כך חזקה, גם הילדים, גם המבוגרים, וכולם האמינו בעלייה הזו ובציון ובירושלים, ולא ראו את הסכנה בכלל, אף אחד לא דיבר על הסכנה, המטרה הייתה כל כך כל כך חזקה, ואני חושבת יהודי אתיופיה, אני חייבת להגיד את זה, לא כולם מכירים, זה קהילה כל כך חזקה ומאמינה וציונית אמיתית, באמת אמיתית תרתי משמע. אני חושבת עשו את כל הדרכים בדרך לא דרך, שעשו את הכל והגיעו. אני רוצה להצדיע, אנחנו מדברים כשמדברים על המסע ועל העלייה בכלל, בדרך כלל אנחנו מדברים על בנים, על גברים, בדרך כלל. אני רוצה לדבר על נשים. אני חושבת, בנשים הם לא זוכים להכרה, אני חושבת מי שעשה, ככה אני רוצה להגיד באמת, בלעדיהם לא היה קורה, חד משמעי, בלעדיהם לא היה קורה. האימהות, הסבתות ונשים עשו עבודה מדהימה מאחורי קלעים, הקזיקו במסע עם 3, 4, 5, 6, 7 ילדים, חלקם על הגב, חלקם מכאן, חלקם בידיים, ולהשתיק ולחנך אותם, לא להשתיק במובן השלילי, לחנך אותם כדי שלא ישמעו מסביב, וגם להנחות את הגברים, דרך אגב, להנחות את הגברים, ממש. את האבות לדאוג לכולם ולעשות את המסע הזו, הם בעיניי המנהיגות האמיתיות ומנהלות מצוינות. בעיניי... אז הנה, זה הזמן אולי לשמוע את השיר אמא. אמא ספרי לי. אמא ספרי לי, הילה עם גדשת. עזבנו בלילה, סחבנו איתנו כמה קדים של מים ולחם שלא מתקלקל אפילו אחרי חודשיים. יצאנו בחושך על סוסים וחמורים, התקדמנו בשקט ימים ארוכים. ספרי איך סחבת אותי בתוך בד על הגב, ואיך שתינו מעץ שנזל ממנו חלב. אמא ספרי לי עוד פעם אחת על המסע מאתיופיה, את החלום שלך הגשמת, בשבילי את הכי גיבורה. אמא ספרי לי עוד פעם אחת על המסע מאתיופיה, את החלום שלך הגשמת, אמא שלי את הכי גיבורה. על המסע במדבר, איך עזבנו בלילה, צעדנו בלילות וישנו בימים, ואת רחצת אותי בנהר הקר בנהרים. ספרי לי עוד פעם על האישה הרבייה שמרחה עליי חלב עיזים, ששוב יהיה בריאה. איך אהבת לאחים בובות קטנות מחמר, אולי אין עדיין באמבו, אולי משהו שם עוד נשמר. אמא ספרי לי עוד פעם אחת על המסע מאתיופיה, את החלום
שלך הקשמת בשבילי את הכי גיבורה אמא ספרי לי עוד פעם אחת על המסע מאתיופיה את החלום שלך הקשמת אמא שלי את הכי גיבורה נחמד